בואו לעשות איתי עול קניות משיין. מוכנים? בואו תראו מה קיבלתי. בגלל שעברתי, כמו שאתם יודעים, לדירה חדשה, אז קניתי כל מיני דברים לבית. תירגעו. בבקשה, נתחיל. זה נראה לי אמור להיות לתוך המקרר, זה סלסלאות כאלה, סבבה? זה אחד. זה קשה להגיד לכם מה זה, כי אתם יודעים מה זה. זה שחם, אז לוקחים את זה. יאללה. קניתי לדים. זה נראה לי לדים. אני אבדוק את זה. רגע. זה טוב, זה לנעליים, זה כדי כשאתם לובשים נעלי עקב, או מי שלובש נעלי עקב, וכואב לה, זה קריות, סבבה? זה קריות. יאללה, נמשיך. וואו, מה זה סגור? יש לי פה, רגע, בואו נבדוק מה זה. שנייה, הופה. יאללה, נו. הופה. זה נראה לי לד גם ששמים מתחת לארון, ואז כשאתם עוברים, כמו חיישן כזה, ואז זה מאיר את הדלת או את הארון. זה חמוד למטבח. ממשיכים. נראה ביחד. זה כזה מתוק! אתם יודעים מה זה? זה כאילו למפתחות. הגבר והאישה הגיעו, אז הם שמים את המפתח במפתח, זה חמוד! זה כזה חמוד! תגידו לי שזה לא חמוד. ממשיכים. אוי, נו. זה נראה לי לקפסולות, מעמד לקפסולות שכבר אין לי, אבל לא נורא, זה גם חשוב. ממשיכים. אני צריכה לבדוק מה זה, זה נראה לי מחזיק משהו. זה מחזיק את הקרש. אני אפתח לכם את זה אחר כך. זה מחזיק לקרש, מגניב. זה סוגר את השקיות של האוכל. חשוב מאוד, טריות, כן? זה מי שלא יודע, זה הסיליקון ששמים מתחת למחבת וזה, אתם הבנתם. יש לי פה עוד מלא, אז אולי נעשה חלק 2 עוד מעט. רגע, הנה אחד קטן. זה מקציף, כמו שאתם רואים, מקציף לחלב. הנה ככה הוא נראה, מקציף לחלב. יאללה, נקסט. הכל סגור בקופסאות, אבל בואו ניקח משהו שהוא לא סגור. וואו, מה יש לי פה? אמא'לה ואבא'לה. זה שמים בקיר, בחדר, שינה וזה, זה כאילו גבר ואישה מתחבקים, זה חמוד לחדר. וזה גבר ואישה מתחבקים, סליחה, זה מתנשקים, רגע. זה מתנשקים, זה מתחבקים, קניתי גם וגם. יאללה, זהו. עול קניות 2, חלק הבא. ביי.